פרק ה' משיל אין פירוס דרך ארובה ביום טוב, אבל לא בשבוס, מכס אין פירוס בכלים מפני הדלף, וכן כדי יין וכדי שמן, ונוס נין כלי תחס הדלף בשבוס, בייז, כל שחייבין עליו משום שבוס, משום רשוס, משום מצווה בשבוס, חייבין עליו ביום טוב, ואלו הן משום שבוס, לא עולין באילן, ולא רוכפין על גבי בהמה. ולא שעתין על פני המים, ולא מטפחין ולא מספקין, ולא מרקדין, ואלו הן משום רשוס, לא דנין, ולא מקדשין ולא חולצין, ולא מייבמין, ואלו הן משום מצווה, לא מקדישין, ולא מעריכין, ולא מחרימין, ולא מגביהין תרומוס ומייסרוס. כל אלו ביום טוב אמרו, קל וחומר בשבס. אין בין יום טוב לשבס, אלא אוכל נפש בלבד. גמול, הבהמה והכלים כרגלי הבעלים, המוסר בהמתו לבנו, או לרועה, הרי אלו כרגלי הבעלים, כלים המיוחדים לאחד מן האחים שבבייס, הרי אלו כרגליו. ושאין מיוחדים, הרי אלו במקום כמקום שהולכים. דלת, השואל כלי מחברו מערב יום טוב, כרגלי השואל. ביום טוב, כרגלי המשיל. האישה ששאלה מחברתה, תבלין ומים ומלח ליססה, הרי אלו כרגלי שתיהן. רבי יהודה פותר במים, מפני שאין בהן ממש. היי, הגחלס כרגלי הבעלים, ושל הבס בכל מקום. גחלס של הקדש מועלין בה, ושל הבס לא נהנין ולא מועלין. המוציא גחלס לרשוס הרבים חייב, ושל הבס פטור. בור של יחיד כרגלי היחיד, ושל אנשי עושה העיר, כרגלי אנשי עושה העיר, ושל עולי ובל, כרגלי הממלא, וב, מי שהיו פירוסיו בעיר אחרס, ועירבו בני עושה העיר להביא אצלו מפירוסיו, לא יביאו לו, ואם עירב הוא, פירוסיו כמוהו. זין, מי שזימן אצלו אורחים, לא יוליכו וידם מנוס, אלא אם כן זיקה להם מנוסיהם מערב יום טוב. אין משקין ושוחטין אסא מדבריוס, אבל משקין ושוחטין אסא בייסוס. אלו הן בייסוס, הלנוס בעיר, מדבריוס, הלנוס באפר.